הרבה אנשים חושבים שהם רחמים, הרבה אנשים חושבים יוסי שהם אוהבים אחד את השני. אבל המסקנה מהתורה שלנו, מהחיים, היא איך מגלים אהבה? לא על ידי שאתה אומר לי שאתה אוהב אותי. אתה יכול להגיד לי עד מחר שאתה אוהב אותי. גבר יכול למכור לאשתו סיפורים שהוא אוהב אותה עד מחרתיים ולטייל ולעשות חיים מהצד. אישה יכולה להגיד לבעלה, חיים שלי, מאמי שלי, קושקו שלי, פושפושון שלי, מושמושוני. אבל איך יודעים באמת שהיא אוהבת אותו? איך יודעים באמת חבר אוהב אותי? האישה הזו אוהבת אותי. האיש הזה, הבחור הזה אוהב אותי, הרב שלי אוהב אותי. איך אפשר לדעת את זה? אומרים רבותינו, על ידי שני שיקורים שהלכו יום אחד בעיר. יצאו מהעיר לכיוון איזה רחוב. והיה איזה צדיק שראה אותם. וראה אותם מסתולים. אומרים אחד לשני, אתה אוהב אותי, אה? אומר, אני מת עליך. אומר, אתה מת עליי, אה? אומר, אני שרוף עליך. אומר לו, באמא שלך, מה היית רוצה? עכשיו אומר לו, עוד שתי בקבוקים. אומר לו, עוד שתי בקבוקים. אומר לו, כן, ואם היה אפשר ככה, אתה יודע, מחיה טובה ככה, היינו מתפרקים, פרקים אותה. השתבח עבורי, אומר לו, אתה מבסוט, אתה אומר לו, מבסוט, אני מבסוט. אבל אז אתה אוהב אותי, מה, אני מת עליך, אומר לו. כמה אתה אוהב אותי, הוא חלה, אני מת, הוא מטורף עליך, חיים שלי, אתה משתבח שלי. אומר אותו אחד צדיק שעקב אחרי שני השיקורים האלה, ראה אהבה מטורפת ביניהם. ראה, יוסי, ראה אהבה, אך, אהבה, הסתכל אותו אחד על השני השיקורים האלה, ורואים, מסתולים. אבסוטים, כל חמש דקות אוהב אותך, מת עליך, חיים שלי. פתאום ההוא עם הסדלה אמר לו, אתה יודע מה? זה שאתה אוהב אותי, אני הבנתי. זה שאתה מת עליי, הבנתי. אבל יש לי שאלה אליך, כמה אתה אוהב אותי? אומר לו, אי אפשר יותר במילים, אומר לו. אמר לו, כן, אתה בטוח? בטח, זה לא מהסדלה, אחי. זה לא מעשית לה, אני מת עליך. אמר לו, אני אגיד לך, אתה אוהב אותי? אמר לו, כן. אמר, זה נשאל לך עוד שאלה, אתה יודע מה חסר לי? אמר לו, לא. אמר לו, אם אתה לא יודע מה חסר לי, סימן שאתה לא אוהב אותי. אומר הרב, אומר, למדתי משני שיקורים, מה זו אהבה אמיתית? שאהבה אמיתית זה לא בדיבורים, אתה אוהב אותי, אני אוהב אותך, חיים שלי, חיים שלך. אהבה אמיתית זה אם אתה יודע מה חסר לי, סימן שאתה אוהב אותי. אם אתה דואג לי למה שחסר לי ואתה משלים לי, סימן שאתה אוהב אותי. כי אם אתה לא אכפת לך מה חסר לי ולא מעניין לך מה חסר לי ואתה לא יודע מה חסר לי ואתה לא יודע להשלים לי מה שחסר לי, סימן שאתה לא אוהב אותי באמת. אומרת התורה, אהבה אמיתית נמדדת בי אם אתה יודע מה חסר לחבר שלך. אם אתה יודע עכשיו מה ישמח את החבר שלך וזה לא נוגע את התורה, למה אתה לא עוזר לו?